טיירה בנקס, ראשית, היא מזל קשת. יש בה משהו מהפנט. נכון. זה בזכות זה שהשמש שלה נצמדת לנפטון, יש לה ערך בתלה. אוקיי. We were rooting for you, we were all rooting for you. כאילו זה הכי ירח תלה. וגם נטירה, טינה והכביכול נקמה, שהיא לא מתגברת על זה עד היום. כן, יש לה מרקורי בעקרב. זה עוד יותר מחזק לנו את הצד המניפולטיבי. אוקיי. אוקיי, אז בית 10, הבית של הקריירה שלה, הוא בתלה חיים. והירח שלה שם, ויש לה שם גם את מרס, שזה כוכב הפעולה. ומאידך, יש לה אורנוס. בבית 4, מרס הופכי אורנוס הופך אותך לבן אדם מרדן ופרוע, שהוא נתפס הרבה פעמים כמישהו מאוד קונטרוורשל, וככל שאגב מנסים למתן אותה, וראינו את זה גם בדוקו, היא מגיבה יותר חזק. אני חושבת שזה התחיל באמת מתוך מקום מוסרי, אבל הרעב... לפרסום, ובמיוחד המרס הופכי אורנוס הזה, והשמש צמידות נפטון, היא כאילו לא מצליחה באמת לעמוד כמה נזק היא עושה.